אגוט נרב שבס קוידש פרשס נויח. יש ביפן אי, התושבים שלה בסביבות מיליון בני אדם, מתוכם מעל 600 אנשים שעברו את גיל 100. מספרים, לא ביקרתי שם, לא ביקשו דרשה, מספרים שאנשים מבוגרים שם נראים צעירים מכפי גילם לכל הפחות 20 שנה אחורה. כאן בארץ ישראל חיים 22 בני אדם, בני 110 ומעלה, בלי הנהרה, בין בני 110 ו-1,300 מבוגרים בני 100 פלוס. נתון מעניין, המבוגרים בכל העולם שעברו את גיל 100, מספר הנשים הזקנות כפול 4. על כל זקן אחד יש 4 זקנות. איך אומר רב מאיר מזוז, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגברות אנשים חיים 80 שנה. עוד נתון מעניין, בכל היישובים בארץ ישראל, יישובים שמונים מעל 50,000 בני אדם, יש קשר חד וברור בין המדד הכלכלי לאריכות ימי התושבים. כמו רעננה, מקומות שהמדד הכלכלי גבוה, החיים של האנשים הם יותר מאריכים ימים, מלבד 3 מקומות. לא יאומן. ירושלים, בני ברק, בית שמש. הערים החרדיות הגדולות, מקומות עם מדד כלכלי נמוך ביותר, מהכי נמוכים, ומאידך תוחלת החיים מהגבוהים ביותר בארץ ישראל. כל אחד רואה אצלו בשטיבל, בבית הכנסת, אנשים בני 88, 92, ברוך השם, מתור בריאות איתנה, מגיעים לבית הכנסת, משוחחים, נחמדים, לא יומן כי יסופר. אילו הנתונים בשטח, המבוגרת ביותר בעולם, שנבדק ואומת, יש אישה צורפתית בת 122 שנה. לפני מספר חודשים נפטרה אישה חסידית בירושלים בת 112. לא יומן כי יסופר. לפני שנה וחצי נפטר יהודי שומר מצוות ישיש בן 116. לא יומן. אז ברשותכם, הייתי קצת רוצה לכבוד שבת, לנגשת לנושא של אריכות ימי האדם. בפרשיות שלנו, התורה מספרת על אנשים שחיו מאות מאות שנים, 700, 800, ונצמדים ל-1,000 שנה. ועם הזמן נתקצרו החיים, אז ברשותכם, נעשה קצת סדר בעניין. ניכנס בסייעתא דשמיא לסוגיה המרתקת הזאת. כשכל בני האדם, פרשת השבוע, החלו לחטוא קודם המבול, אומרת התורה הקדושה, ויאמר השם לא ידון רוחי באדם בשגם ובשר, והיו ימיו 120 שנה. אז רש"י מסביר, מגיע להם מבול, אבל אני אריך את האף שלי עוד 120 שנה, ולאחר מכן אתן להם את המבול. המדרש בבראש ישרא ומפרש, שיתנחם השם על בריאת עולמו, בשגם גימטריה 345. תיבת משה,
עם הכולל, בלי הכולל, משה 345. זאת אומרת, שמר בורא עולם בזכות משה רבינו, שהחיים שלו 120 שנה, אני אריך את האף וניתן קיום לעולם. על כל פנים משה רבינו חי, והיו ימיו 120 שנה. מוריי ורבותיי, ציבור קדוש ויקר, מי עוד חי 120 שנה? בספרי מובא עוד שלושה. מלבד משה רבינו, גם הלל הזקן, רבי יוחנן בן זכאי ורבי עקיבא. במדרש מובא גם ישעיהו הנביא. ויש דעה במדרש גם עזרא הסופר, אז באו רשם לפנינו שישה בני אדם שחיו 120 שנה. משה רבינו, ישעיהו, עזרא הסופר, הלל הזקן ורבי יוחנן בן זכאי ורבי עקיבא. עכשיו ברשותכם נשמע דבר מאוד מאוד מחודש. רבינו סעדיה גאון, מגדולי הגאונים ביותר שקם לעם ישראל, מפרש שעד המבול אנשים חיו 800, 900, 970 שנה. במבול נכנס על העולם לרדת ולרדת עד 120 שנה. והיו ימיו, ימי האדם יהיו מקסימום 120 שנה. אז כמו שאמרנו, בבריאת העולם העריכו אנשים חיים קרוב לאלף שנה. איפה חלה נסיגה? מאיזה תקופה? הרמב"ן גם בפרשת בראשית וגם בפרשת ויגש מביא שאחרי המבול נתקלקל האוויר ונתקצרו חייהם ל-400 שנה. פחות מחצי עד חיי פלג דור ההפלגה. כי בימיו נפלגה הארץ. עד המבול 900,000, מהמבול עד פלג 400 שנה, בחיים של פלג נפלגה הארץ מ-400 שנה ירד לחצי ל-200 שנה. בתקופת האבות הקדושים ירד וזה הגיע 70-80 שנה, אומר משה רבינו, ימי שנותינו בהם 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה. חידה. כולנו נדע תשובה. מי העריך הכי הרבה שנים? מי חי הכי הרבה? מה כולם אומרים? מתושלח 969 שנה. נפלא. מי חי יותר ממתושלח? לכאורה סיחון ואוג. הם היו מבני הנפילים ונהרגו על ידי משה רבינו, לכאורה נצמדו לאלף. חירם האדולמי היה חותן יהודה, אבא של אשת יהודה, והוא הביא את הארזים לשלמה המלך לבניין המקדש. הוא נפטר סמוך לחורבן בית ראשון על ידי נבוכדנצר שהרג אותו. אומר הילקוט שמעוני תחילת מלכים, הוא חי 1,200 שנה. מחירם, מתקופת יהודה, עד חורבן בית ראשון, 1,200 שנה. מי חי יותר מזה? מי חי יותר מחירם? לא תאמינו. אומר המדרש, קין, קין שנולד סמוך לבריאת העולם, כתוב בשמו ישרא בפרשת משפטים, לא כמו רשי, זה מדרש אחר כנראה, אומר המדרש, הוא נפטר 3 שנים סמוך למבול. זאת אומרת שהוא חי 1,500 שנה.
יותר נכון 1600 שנה. מעל. המבול היה בשנת 1659 לבריאת העולם. וקין נפטר סמוך למבול. כמה ילדים היה לקין? לא יומן. היומר שלמה המלך אם יוליד איש מאה, זה קין שהוליד מאה בנים. ממשיך הפסוק ושנים רבות יחיה, זה קין שחי יותר מאביו 726 שנה. הוא חי את החיים של אבא שלו 930 שנה, והוסיף עליהם 726, זאת אומרת 1656 שנה. לא יומן כי יסופר. ציבור קדוש ויקר, מי חי בדומה לחיים של קין? נעמה. נעמה, אשתו של מי היא הייתה? נוח. היא נולדה במאה ה-30 לבריאת העולם, והיא חיה עוד אחרי המבול. ואם כבר מדברים על נעמה, אז אולי ברשותכם נעשה עצירה קטנה, פרשת שבוע. אחוד אנכי דתי, מי הראשון בבריאה ששר וזימר. הראשון בבריאה ששר וזימר. בפרשת בראשית נאמר, ואחות תובל קין נעמה. אומר התרגום יונתן, נעמה מרת זמרין. הייתה מרבה לשיר, למה לא? בעלה נוח צעיר ממנה ב-900 שנה. היא הקלה המבוגרת ביותר בהיסטוריה העולמית. לא יומן כי סופר. אבא שלה לא היה צדיק גדול, למח. זה לא למח אבא של נוח, זה למח אבא של נעמה. שתי המחותנים קראו להם למח. איך אומרים? משתי למחים נוצר העולם. העולם המשיך להתקיים בזכות הבן של למח נוח עם הבת של למח נעמה. אז זה לא יאומן. המתינה בשידוכים מאות מאות שנים. והיא זכתה להתחתן עם נוח הנביא. נוח הוליד, אומרת התורה, בגיל 500. זאת אומרת שנעמה, שמבוגרת מבעלה ב-950 שנה, זאת אומרת שהיא ילדה במעייני הישועה, עוד לפני של דוקטורות שהתחלם להיוולד בגיל 1450 שנה. נו, למה שלא תשיר? היא זכתה לבעל כמו נויח בגיל 900 שנה, בן פורת יוסף. נו, היא הייתה עוד במבול, האריכה הרבה מאוד שנים, 1500 שנה. במאמר המוסגר, איך השידוך הזה החזיק כוס מים? מילא הבעל מבוגר מהאישה בכמה שנים. נעמה, אל תבוא בסקיינה, יש אישה בת 900 שנה, היא מתחתנת עם בעל שצעיר ממנה במאות שנים. איך השידוך החזיק כוס מים? אתם יודעים מה התשובה? ונויח מצא חן בעיני השם. אתה יודע מדוע אותו נביא צדיק זכה למצוא חן בעיני השם? היה נוח, נוח לבריאות, נוח, נעים להתעסק איתו. נעמה, אומר המדרש, על שם שהייתה נעימה במעשיה. עם הבעל נוח לבריאות, והאישה נעימה במעשיה, אם יש מידות טובות בבית, הנושא של גיל, זה לא המשמעות בדיוק. ומהזוג הפילי הזה,
קם העולם לתקומה מחדש. נו, ציבור קדוש ויקר, מי חי יותר מנהמה, מי חי יותר מקין? סרח בת אשר, היא שברה את כל הסין. סרח חייתה בתקופת יעקב אבינו. דבר מעניין, סרח בת אשר, בת מי הייתה? בת אשר, לא מדויק. כתוב בתרגום, סרח בת איתתה דאשר, היא הייתה בת אשתו של אשר, בת חורגת של אשר. אבל אשר גידל אותה, היא נקראת הבת שלו. אז סרח הצדקנית חיה בתקופת יעקב אבינו, מובא בפסיקתא שרבי יוחנן המורה שוחח איתה. זאת אומרת שעברנו את 2000 שנה. חוץ ממה שהיא זכתה לעלות חיה לגנד את זה למעלה, אבל כאן למטה עברה את 2000 שנה. עד כאן אנשים מדורות קדומים, אבל גם בדורות המאוחרים היו שחיו מאוד הרבה שנים. אחיה השילוני, אחיה השילוני, אומרת הגמרא בבבא בתרא קכ"א, מיוצאי מצרים היה, והוא המליך את ירבעם מלך ישראל בתקופת רחבעם בן שלמה. נצמדנו ל-500 שנה ויותר. פרעה המצרי, לא יומן, הראשונים מביאים שהוא היה מלך של נינווה בתקופת יונה הנביא, באמצע בית ראשון, פרוי, בתקופת משה רבינו. זאת אומרת שנצמדנו מעל 700 שנה. טוב, אז עד כאן ראינו אנשים שהאריכו שנים הרבה מאוד, ומאידך, אפשר לראות ענקי עולם ארזי הלבנון שנפטרו בקיצור ימים ושנים. שמואל הנובי נפטר בגיל 52. שלמה המלך, לא יאומן, אבא שלו דוד מלך מגיל 40 עד גיל 70, 40 שנה. שלמה המלך, הוא נהיה מלך בגיל 12, שנה לפני בר מצווה, והוא חי 52 שנה. זאת אומרת 40 שנה מלך כמו אבא שלו. על כל פנים, שמואל ושלמה המלך חיו 52 שנה. מי ידוע לנו ענק שבענקים וחי פחות מזה? לאה אמנו. לאה, כתוב בסדר עולם, היא נפטרה בגיל 44. 44. אשך, הספתי כהן, על השולחן ערוך, הוא נפטר עוד לפני שמלאו לו 42 שנה. הארי הקדוש, הפרי חדש, הם נפטרו בגיל 39. לא יומן, כל הארי הקדוש הענק שבענקים נפטר בגיל 39. המהר"ם שיף, הפירוש על הגמרא, נפטר בגיל 36. חידה, מי עוד נפטר בגיל 36? בימים האלה זה יום הזיכרון שלו, שאין אחד בעם ישראל שלא זוכר אותה. מי הצדקנית שנפטרה בגיל 36? רחל אמנו. התנא הקדוש רבי בון מובא בירושלמי, הוא נפטר בגיל 28. ירדנו. אם הגענו למתושלח 969 שנה, חירם 1200,
קין ונעמה 1,500, 1,600, סרח קרוב עובר את ה-2,000, ירדנו פה לתנא הקדוש, רבי בון נפטר בגיל 28. רבינו בר חי מביא מדרש שרחל אמנו נפטרה בגיל 26. זך סינצרונציק, כמניין אביה, 26. אמור הקדוש סומכוס, לא יומן, סומכוס נפטר בגיל 18. על רבי בוין אומר הירושלמי, הספידו אותו עם מעט ועם הרבה יוחד, הוא נפטר בגיל צעיר. על כל פנים, אם נגענו בנעמה 1,200 שנה, טיפסנו הצרח 2,000 שנה, ירדנו כאן לסומכוס ענק שבענקים ונפטר בגיל 18. וכל אחד מאיתנו יש לו קרובים וידידים צדיקים שנפטרים לפעמים בקוצר ימים ושנים. וזה מציק, כואב לכולנו, כזה אדם יקר, כזאת אישה צדיקה, מה קרה בגיל 20, 30, 40, מה קרה? אז חשוב לשמוע את המדרש תנחומה, שווה להסתכל בתוכו, פרשת כי תישא, אות ג', מדרש תנחומה. אומר המדרש, היה אדם שכל שנותיו 30 שנה ומ-10 שנים ואילך הוא עמל בתורה ובמצוות ומת ל-30. כולו 30 מגיל 10 הוא מתחיל ללמוד, בקושי 20 שנה שקוע בתורה בקושי. והאדם האחר אומר המדרש, שנותיו 80 שנה ומ-10 שנים ואילך עמל בתורה ובמצוות. את אומר, אוהיל ולא יגע הראשון אלא 20 שנה והשני 70 שנה. הראשון נפטר בגיל 30, כולו בגיל 10 התחיל, בגיל 30 סיים, 20 שנה של צדקות. והאדם השני חי 80 שנה, זאת אומרת 70 שנה הוא עמל בתורה ובמצוות. את אומר, אומר המדרש, אוהיל ולא יגע ראשון על ה-20 שנה והשני 70 שנה. שהקדוש ברוך הוא מרבה שכר לזה יותר מהראשון. איפה יחסיות בכלל? יותר מפי 3. לפיכך אני אומר לך, אומר התנא הקדוש, אם מעט ואם הרבה יאכל, יכול לומר לפני הקדוש ברוך הוא, אלמלא שסילקת לי בחצי ימי, הייתי מאריך ימים. אומר היהודי, הלכתי מהעולם בגיל 30, אני כל החיים שלי שקוע במצוות, שקד על התורה, עושה מעשה חסד עם כולם, גם אני רוצה לחיות כמו רב אלישיב 100 וכמה שנים, גם אני רוצה ללכת מהעולם בגיל כמו הרב שטיינמן בן 100 ופלוס, או להתקרב לרב אליפנדריה 110 שנים, מה אני יכול לעשות שלקחת אותי לפני הזמן? אם ככה, אומר המדרש, אם מעט ואם הרבה יאכל, מתן שרו של זה כמתן שרו של זה. מגיע רב ירוחם ממיר, והוא אומר, רגע, הרב אליפנדרי חי 110 שנים, שגיד הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני רוצה לחיות כמו מתושלח, אני רוצה לחיות כמו חירם מעל 1,200 שנה,
אני רוצה לחיות כמו נעמה וקין 1600 שנה. אני רוצה לחיות כמו שרח 2000 שנה. מה אני יכול לעשות שלקחו אותי לפני זה? אם ככה אני אקבל שכר כמו שהייתי חי 2000 שנה. שיהיה לכולנו, שנזכה כולנו לאריכות ימים ושנים מתור בריאות איתנה. אנחנו והבני בית שלנו במנוחה ושרבו, בלי שום שר והגמס נפש. הגוטנר אפשר בשבת, שלום ומבורך.